מה שאנחנו רואים פה עכשיו זה מחבל שנמצא עם הציוד שלו עליו, היה כאן בעמדה. המחבל מחובר תיל מהמחבל שהיה בעמדה שלו עד תיל לבן מחובר פה עד לעץ, תלוי בגובה של מטר מעל פני האדמה. זה המטען, מטען רסס כיפתי. הדבר הזה הוא מכוון לכיוון השער כניסה לחצר. זה השער הכניסה. בהבנה שלנו מה שהיה, הם חשבו שאנחנו נעבור מהכיוון הזה, מכיוון הארץ לכיוון הזה. אנחנו באנו הפוך, מכיוון צפון לדרום, ובעצם הפסלנו את ההערכות שלהם. הכוונה שלהם הייתה שאנחנו נגיע מכאן, נפתח את השער, והוא כאן בעמדה שלו יזום את המטען הזה שהתפוצץ על החיילים בכניסה לשער. אנחנו הגענו בעצם מצפון ופגענו במחבל שנמצא כאן עכשיו, נצטרך שספיק להפעיל את המטען הזה. מה שאנחנו רואים כאן בתוך שק יוטה ביתי זה מטען כנראה מסוג שוואז, שעוד לא הספיקו לחמש אותו. הוא היה מוחבא כאן בכניסה לבית, ואם הם הספיקים לחמש אותו בזמן הוא היה מתפוצץ עלינו. למטען הזה היה גם טייל, טייל ארוך מאוד שלקחנו אותו איתנו, אז זה המטען שהוחבא בתוך שק יוטה, בתוך הקיטבג הזה.